הפגעת תצב את בני ישראל, ויקחלך השם איזי זוך כוסס מהמויר, להל לסני אקטומי, ונוכי זה ממשיך המזולדות ברינגין צהרנה, וסייט עוז ברינגין מערב הדבקה. מודה לקדוש ברוך הוא על אותם השנים היפות, אותם השנים מלאות תוכן ואושר שזכיתי להיות אצל הרבה. באותם השנים היינו חיים מסביב להתוועדויות של הרבה, בשבתות זה תפס את כל היממה, לחזור על השיחות, על ההתוועדויות, התוועדויות בימי חול, חלוקת דולרים, מאמרים שיצאו, לקוטי שיחות שיצאו. אבל לי אישית, כשהגעתי לרבי, הייתה איזו תחושה, איזו מחשבה שלפעמים התגנבה אצלי, של הרי איזה המונים, ונמצאים שם אלפים, ומה עם היחס האישי? ליל יום טוב של שבועות, הרבי נכנס לתפילה, ובסיומה של התפילה הרבי עומד לצאת, נפתח השביל, איפה שהרבי יצעד בשביל הזה, ואני עומד בשביל כמה מטרים, לא יודע לעמוד בדיוק, אם זה 5, 6, 7 מטרים במרחק, ולא נמצא ממש בשביל בעצמו, קצת יותר פנימה, ופתאום אני שם לב שהרבי נועץ את מבטו אליי, ומסתכל עליי. אם בשנייה הראשונה חשבתי אולי זה טעות שלי, בהמשך לא היה לי כבר ספק בזה, מהסיבה הפשוטה. הרבי התחיל ללכת בתוך השביל, ותוך כדי ההליכה הוא ממשיך להסתכל. ומטבע הדברים, כשאדם הולך בכיוון מסוים ומסתכל על מישהו אחר, אז המבט, הראש, הוא פונה את הראש לכיוון אחר, וראית את זה במוחש. תוך כדי שהרבי הולך, אז הוא מפנה את מבטו אליי, ומסתכל עליי ממש הסתכלות ככה עמוקה, עד שהוא עובר את המקום שבו אני עמדתי, המשיך הלאה בשביל. חשתי שהרבי ממש חודר בנשמתי פנימה, שהרבי מסתכל כל מה שבפנים. מבחינתי זה היה רגע שלקח לי זמן להירגע מהחוויה הרוחנית הזו והמרגשת הזו. את המבט הזה, את החדירה הזו לעומק נשמתו, ברצלי זה היה הרגע מיוחד. אני רוצה לשתף הרגשה שלי מאותו יום ג' תמוז תשנון ד'. התאריך הזה הוא תאריך מטלטל אצל כל מי שכבר היה בגיל מספיק להבין משהו שקורה מסביב, לא רק לחסידי חב"ד, בעולם כולו. באותו זמן אני הייתי מגיד שיעור בישיבת תומכי תמימים בלוד. באותו בוקר עליתי כבר על רכב שאמור לקחת על טרמפ, לקחת אותי לישיבה. עוד לא יצאנו מנחלת הרחבד איפה שאני מתגורר, אז הגיעה בשורה המרה, אנחנו חוזרים חזרה. אני מנסה לנסוע ונוסע לשדה תעופה, באותו יום מנסה לנסוע ל-770 לרבי, אבל לא מצליח, דרכון, בעיה עם הדרכון, מסדר את זה, נוסע לקראת סוף השבעה, לקראת שבת. בשבת היה באמת שום דבר, אנחנו לא יודעים לאיפה זה הולך, לאן אנחנו הולכים, תחושה של אבל נוראי אותו שבוע ותחושה של אובדן, ומה קורה, מה יקרה. ואני פוגש אחד הבחורים שלמד אצלי בישיבה, בשיעור שלי, פוגש אותו בסמסמתי בשבת אחר צהריים, והוא ניגש אליי ואומר משפט שזעזע אותי. הוא אומר לי, הרב, זהו, לובביץ' נגמרה. אין לובביץ' יותר.
אחרי מה שהיה עכשיו, אין לובביץ' יותר. ואני המגיד שיר שלו, ואני אמור לעודד אותו ולחזק, מחפש את המילים איך. Dobra da dosta izmišljen drugi ga, en iz istere zina dobra tolo je lebon. Na to dosta cah jeder kumun za dosta smizanin, ale kol hašvijin, on mi za halote di švijis. I ben hire bi amin ve bagolo di dan, u lemata masara čohin za omir ale zihri za. Cah servit mi rebu. Na zon za risnevu kum kolu saruh ni vadaš mi. ברנקן פדר גיונה סליימה במהרה בימינו. 30 שנה אחרי זה. 30 שנה אחרי זה, של ג' תמוז תשנון ד' ולג' תמוז תשפי ד', לא רק שלובביץ' לא נגמרה, לא רק שלובביץ' לא סיימה את תפקידה, אלא ברוך השם, אני ברמה האישית, זוכה להכיר וללמוד עם בחורים, תמימים בתומכת, תמימים כאלו שהם בחורים נהדרים, נפלאים, קשורים לרבי, לומדים ניגלה וחסידות וזה, והפצת המעיינות, ושזה מה שנוגע להם, זה מה, מה שתופס אותם. הקדוש ברוך הוא זיכה אותי שחלק מילדיי גם כן שלוחים של הרבי בכמה וכמה מקומות בארץ הקודש, ואנחנו זוכים לראות שכל מפעל השליחות הולך ומתרחב בארץ ישראל, בעולם כולו. מוסדות חב"ד הולכים ומתרחבים, גם כמותית וגם איכותית, קהילות חב"ד בכל המקומות בעולם. דברי הרבי מגיעים אל אנשים בעולם כולו. ואדם עוצר ושואל, באמת איך? איך? איך ב-30 שנה האלו, אחרי השבר הגדול של ג' תמוז תשנ"ד, איך זה יכול לקרות? איך זה קרה הדבר הזה? נשתדל ללמוד ביחד עניין של המאמר ואתה תצווה, תשנ"ב, שהרבי הגיע וחילק אותו, פורים קטן תשנ"ב, לעת עתה המאמר האחרון, ואולי מתוך תובנה של המאמר הזה, אנחנו נתעצם ונבין את התמיהה שדיברנו מקודם. המאמר מתחיל, ואתה תצווה את בני ישראל, פסוק, והתמיהה בתחילת המאמר, בדרך כלל אומרים, צו את בני ישראל. מה זה הלשון, ואתה תצווה את בני ישראל? מביא הרי בקטע, מתוך דברי אדמור הזקן, שמדובר כאן על תפקיד שהקדוש ברוך הוא מטיל על משה רבינו. ואתה משה רבינו, תצווה את בני ישראל. מה זה תצווה? תצווה, מביא אדמור הזקן, שזה מלשון צוותא וחיבור. בגמרא מופיע ביטוי תצווה, לצוות, כביטוי לחיבור. וכאן התפקיד של משה רבינו לחבר. לחבר את בני ישראל עם אור אין סוף. לחבר את בני ישראל עם הקדוש ברוך הוא. וכפי שנראה בהמשך, התפקיד הזה הוא של משה רבינו, ושל התפשטותא דמשה בכל דרא ודרא, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, שבכל דור ודור יש התפשטות של משה רבינו באותו דור, נשיא הדור. ובכן, איך משה רבינו מצווה, מחבר הכוונה, את עם ישראל עם אור אינסוף? מביא הרבי במאמר שבזוהר הקדוש משה רבינו נקרא ראיה מהמנה. פירוש הפשוט, התרגום המילולי, הרואה הנאמן. מביא הרבי בשם הרבי הקודם פירוש נוסף. ראיה מהמנה, הרואה הנאמן, בנוסף לזה שהוא נאמן, הוא רואה את עניין האמונה לתוך עם ישראל. הכוונה, כשם שרואה, הוא לוקח את צאן מרעיתו אל המרעה וזן ומפרנס אותו עם האוכל של המרעה, ככה משה רבינו זן ומפרנס את עם ישראל עם אמונה. מדוע צריכים לזון את עם ישראל עם אמונה? לכל יהודי יש אמונה. לכל יהודי באשר הוא מאמין. אבל
לפעמים האמונה היא בצורה של מקיף. מה הכוונה מקיף? הכוונה, אדם לא חי עם האמונה. אז הוא יודע שיש הקדוש ברוך הוא, ויודע שהוא משגיח עליו וברא אותו, בורא אותו, אבל יכול להיות שהוא לא חי עם אותם הציוויים שבורא עולם ציווה אותו. יש צורך להביא את האמונה שתהיה פנימית, שתהיה כביכול בתוך האדם, בתוך עם ישראל. כשם של אוכל גשמי נכנס אל האדם ומזין אותו, ואז הוא מפעיד את החושיו ואת גופו לפי האוכל, שהאמונה תהיה חלק מאיתנו, והאמונה כשהיא בתורה של מזון, אז אדם יחיה ואדם יתנהג לפי האמונה. במהלך המאמר, אנחנו נגיד פה נקודה בקצרה, ננסה לפשט את זה, מביא הרבי שלוש דרגות, שלושה אופנים של ההשפעה של האמונה בתוך עם ישראל. דרגה ראשונה, נקרא לזה דרגה מלמטה למעלה, דרגה ראשונה שאדם מאמין, מדוע מאמין? בגלל שמזל הנשמה רואה אלוקות, הכוונה. הנשמה מחיה את הגוף, מחיה את הגוף, שכל, מידות, הבנה ורגש, הנשמה מפעילה את הגוף. אבל יש חלק מהנשמה שהיא מעל הגוף, היא מעל התלבשות בתוך הגוף, ונקרא מזל של הנשמה. המזל של הנשמה שמעל הגוף היא רואה אלוקות. הנשמה שבגוף לא רואה אלוקות. אבל אותו חלק של מזל של הנשמה שמעל הגוף, היא שולחת את אותם המסרים ואת התדרים לתוך הנשמה שבגוף. מכיוון שהיא רואה אלוקות, היא שולחת אל הנשמה שבגוף, שגם היא תנהיג את הגוף לפי האמונה, לפי מה שהיא רואה אלוקות. אבל אומר הרב, הדרגה הזו של אמונה, היא מספיקה לנו כדי לחיות את חיי היום-יום בצורה כזו שחיי היום-יום יהיו תואמים את האמונה. באותם הדורות שעם ישראל נזקק למסירות נפש, דור מרדכי מול גזירת אחשוורוש והמן, דור אדמו"ר הקודם ברוסיה הסובייטית מול הגזירות של הממשל, זה לא הספיקה הדרגה הזו של אמונה. מדוע? מסביר הרבי, הדרגה הזו של אמונה היא אמונה שהיא כביכול נרכשת מסיבה חיצונית. זאת אומרת, המזל של האמונה רואה אלוקות שמחוץ לנשמה, והיא משפיעה על הנשמה לעבוד את השם. אז זו אמונה שהיא נרכשת באופן חיצוני לגוף מראיית אלוקות. הוא מסביר הרבה שאדם במסירות נפש, אם חלילה נזקקים למסירות נפש, יוותר על היותו אדם, יוותר על חיותו, על עצם נשמתו, זה לא יכול להיות עם אמונה שנרכשת באופן חיצוני. וכאן אנחנו מגיעים לדרגה השנייה. הדרגה השנייה, שמשה רבינו ואתה תצווה את בני ישראל, הוא מחבר את נשמות ישראל עם הקדוש ברוך הוא, באופן שמשה רבינו מגלה את עצם נשמתו של כל יהודי. לא אמונה נרכשת חיצונית, אלא מגלה את השורש הנשמה של היהודי. והשורש של הנשמה היא חד עם הקדוש ברוך הוא, האמונה באלוקות היא חד עם עצם הנשמה. אז בעצם, כשאדם חלילה, באותם הדורות שנזקקו למסירות נפש, הוא לא צריך להפעיל איזשהו כוח חיצוני של ראייה חיצונית. זה הוא, זה האמת הפנימית שבו. העצם הנשמה שלו התגלתה דרך משה רבינו, והוא מוכן לכל כדי לחיות בהתאם לאותו עצם הנשמה שמשה רבינו גילה בו. לכאורה מה יותר מזה? לכאורה הגענו לשיא. ממשיך הרבי דרגה שלישית. אומר הרבי, כשנסתכל על זה בעוד בפרטיות, נבקח לראות שגם הדרגה הזו היא מספקת לגלות את עצם הנשמה של היהודי בצורה של מסירות נפש. אבל בדורות שלא נזקקים למסירות נפש,
בדורות רווחה, אין גזרות על הדת, חיים ברווחה, באותם הדורות, מעצם הנפש לא תבוא לידי גילוי, לא תבוא לידי ביטוי. יכול להיות שאדם, גם אדם כזה שפעם גילה את עצם הנפש בצורות, בעיתות מצוקה ובעיתות של גזירות, כשמגיע לארצות רווחה, ייתכן שלא יתנהג באותה צורה. אז מה עושים? אומר הרב, באותיות של המאמר, כאן זו האבוידו, כאן זה העבודת בני ישראל. משה רבנו הביא את עצם הנשמה לידי גילוי, אבל כאן העבודה של עם ישראל לעשות התאמה בין כוחות הגלויים, בין הנשמה בחלק שהיא כוחות הגלויים, זאת אומרת, שכל ומידות, הבנה והרגשה ורגשות, לעשות התאמה ביניהם לבין העצם הנשמה. שאדם יביא את הגילוי הזה שמשה רבינו גילה בנשמתו לידי פנימיות עם הכוחות הגלויים שלו. ומביא הרבי, זה בא לידי ביטוי שיכול להיות אנשים כאלו שהגיעו לדרגה הזו והם נמצאים בארצות רווחה, שום מונע לתורה ומצוות, והוא מרגיש את עצמו קטית, קטית למאור. למה? למה אין גילוי אלוקות בעולם? מה שכואב לו, מה שמציק לו, זה למה אין גילוי אלוקות בעולם. אז אם כן, הרבי מוביל אותנו לשלוש דרגות בהשפעת האמונה. אמונה שהיא נרכשת. משה רבינו, ואתה תצווה את בני ישראל לחבר, לגלות את עם ישראל, לגלות את עצם הנשמה וממילא את האמונה של עצם הנשמה, וההתאמה שבני ישראל עושים בין כוחות הגלויים לבין עצם הנשמה. כשאנחנו מתבוננים בדברי הרבה של התפשטות דכל דור ודמוישה בכל דור ודור, זה תפקידו, זה עניינו, כל השאר הם תוצאה מהתפקיד המרכזי הזה. זה שמשה רבינו מלמד דעת את העם, זה שמשה רבינו מלמד תורה את העם, זה נגזר מזה שתפקידו העיקרית לגלות את האמונה של עצם הנשמה. כשאנחנו מתבוננים בזה, אנחנו מבינים שהמרחק של 30 שנה מגימל תמוז תשין נון דלת לגימל תמוז תשין פי דלת הוא לא מקהה בכי הוא זה את הפעולה הזו של הרבה בנו. הרבה ממשיך בלי מגבלות של גוף. זה פעולה שלא נצרכים לזה פעולות גופניות. אז מה כאן עומד ומשמש? אף להלן עומד ומשמש, והוא ממשיך את אותו גילוי של האמונה שמצד עצם הנשמה לכל אחד ואחד מהדור. ולכן זה כנראה ההסבר לתופעה המדהימה שאנחנו זוכים להיות עדים לה. תלמידי התמימים מופלאים, ניגלך סידה זפות הזמיונס, תלמודות של המוסדות חינוך של הרבה, שלוחים של הרבה בכל אתר ואתר, שמביאים את דבר הרבה בכל פינה בעולם, קהילות אנש נפלאות שעוסקים בתוירך סידס ובאפות הזמיונס, כל זה הפעולה של הרבה שהיא ממשיכה בנו ופועלת בנו ונותנת לנו את אותם כוחות ותעצומות עצומים שאנחנו נוכל להמשיך את זה. והחלק שלנו זה זכות ואחריות, זה חלק שלנו, זה לעשות את ההתאמה בין הכוחות הגלויים לבין אותם הכוחות של עצם הנפש. בוודאי שכל אחד בעזרת השם יצא מהכינוס הזה עם קבלת החלטות טובות כפי שידברו בהמשך. ואגב, אותו בחור שפנה אליי בשבת אחרי ג' תמוז נ"ד לובביץ' נגמרה, אותו בחור הוא זוכה להיות אחד משלוחי הרבה כאן בארץ הקודש, באחד הערים המרכזיות, ועוסק בהפצת המיינות. נסיים עם האיחול של הרבה בסוף המאמר, שיהי רצון שעל ידי זה שאנחנו עושים את העבודה שלנו, מנסים לגלות את האלוקות מלמטה, אז ככה הקדוש ברוך הוא יגלה לנו את האלוקות פה למטה, בעניין בית המקדש השלישי, במהרה בימינו, אמן.